בוקר טוב, בוקר טוב. לא מכיר? In a little while, you'll take my hand, and though it seems absurd, I know we both won't say a word. Maybe I shall meet you one day, maybe Monday. C'est bien les filles. Ok, merci. Ça c'était bien quand on est là. בקיץ, וכולם ירדו לאביניו כדי להרים הצגה. גם נשיקה וצילומה, אני לא אגיד גלום, זה לא יפה, נכון? זה פוגע. ואני גם אוהבת את כולם, ואני מאוד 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 אוהבת אותך, ובילינו 4 ימים ואת בתפקיד הראשי מכל הילדים. נו? יאללה, נו, אני רוצה תמונה, תמונה אחת שאת מסתכלת. היא צריכה לנסוע, ביי, אנחנו נבוא לעוד צילומים, בואי. איך אני אקח את הפרפר שלא יעברו אותי עם זה? רגע, אלון, זה שבא? כל דמות שאני מטפלת בה, בעבודה שלי, אני חופרת מאוד עמוק. אני לא מחפשת אותה אצל אחרים, אני מחפשת אותה אצל עצמי. והאנליזה הזאת והתרפיה הזאת, אני עושה אותה כל פעם מחדש. ואני שואלת את כל השאלות, ואין הנחות במקום הזה. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. No. Zara de Paris. Ah? Zara de Paris. כן. אבל תמיד זה מעניין, זה מרגש אותי, כי זה אומר שרואים פה את הסרטים שלנו, אתה קולט?